מבינים מה עומד מולה. וואו. In a government yard in Trenchtown. Over observant, the hypocrites, as they would mingle with the good people. Good friends we had, oh, good friends we lost. הופה, לא יודע שאמרנו את הלטות. תמיד? הם לא הכי שמובים. אהבתי. In this great future child, you can't forget your past. So dry your tears, I say, yeah, yeah, yeah. Hey, little darling, don't shed no tears. No woman, no cry. Say, מיוחד. everything is gonna be alright, yeah. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright, yeah. Everything is gonna be alright, yeah. Everything is gonna be alright, yeah. Everything is gonna be alright now. No, wow. למה אתה לא משתמע? No woman, no cry. שלום לך. שלום לכם. שלום. איך קוראים לך? לי קוראים אבי גנץ. אהלן אבי גנץ. ערב טוב. אהלן אברהם. נעים להכיר אותך. אוי. שרת אתכם. מקסים. תודה. יש לך קול ענק. והמפוחית בכלל. יאו. בוב מרלי, אין, בוב מרלי. תודה לכם. אתה מבין שחשבנו שמשהו עם רסטות ועם בגדים כאלה, עם פסים אדומים. הייתי בטוח בזה. האמת שגם אני הייתי בטוח. הסתכלתי במראה. אתה לא פריין. אתה שר בצורה מקצועית איפשהו? סוג של, מה חזן זה סוג יותר. של- חזן. תן לנו חזנות. אבל אוי סיוס, חבר אותנו. בואי ידה יצא לידי ודה וזה דה... לא, זה סתם, לא. יפה שלומי. תן לנו, בחייאת. לא יקרא לבנים בת, וינצוחם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שובו בנוחו ביום שבת. רק בישראל יכול לקרות הדבר הזה. תגיד לי רגע, למה אלוהים? מה? למה בחרת באלוהים? אני לא בחרתי באלוהים, אלוהים בחר בי. וואלה. אני הופעתי הרבה עם אביתר בנאי, באמת, יש לי הרבה כבוד לדת וליהדות. בין האלוהים, זה באמת, זה תקווה וזה כוח וזה בלי ייאוש, יש לי את כל הכבוד. מה ששם אותך מאושר, אני בעד זה ואני לא נגד אף דתיים. אני חושב שהאלוהים של היום זה גוגל. גוגל מחוברת לכל המוחות של כולנו כל הזמן. אני אומר, תגיד לו שאי אפשר להגיד, ברוך אתה גוגל אלוהינו. אי אפשר, זה לא מתחרז. אני רוצה לפתוח סוגריים. אין לנו ארץ אחרת. באמריקה לא שרים את זה. אני מכיר את אביב הרבה שנים, ואתה דן בשאלה, זה כאילו אתה מתחבט בתוכך. אתה כל הזמן בא החוצה ואומר, חבר'ה, זה לא קיים, או אם זה עושה לכם טוב. אני אומר לך, אביב, בבפנים, אתה מאמין. זה לא נכון. אני אומר לך, ואתה לא זה לא יודע נכון. את זה. אני חושב שאלוהים חשוב, כי בלי אלוהים העולם הזה לא היה קיים. כי אלוהים מחזיק תקווה, כי העולם הזה הוא נורא קשה. אני לא צריך לידי חוברת הפעלה וכיפה על הראש. אז למה אתה בדיון עם זה כל הזמן? כי זה מדהים אלוהים. אביב, למה חשוב שהפיוטר יהיה ברייט? אלוהים חשוב מאוד, בלי אלוהים אין קיום. איפה שיש דת חזקה, אנשים חיים יותר זמן, באופן מדעי.
ואני בעדך באמת, ואם אלוהים עושה אותך מאושר, לך על זה. וגם בבני ברק, אני מתים עליי, באמת. אני מגיע למאפיית צוויז'ניץ, כולם עליי, דתיים, מתים עליי. בסדר. זה ההמצאה של אלוהים הכי מדהים. נכון. אני אומר, תבחר במישהו, אם לא, זה לא ייגמר. אוי ויי. אברהם גם, נכון אתה אברהם? נכון. זה נותן לנו התחלה טובה. אברהם, שלמה, מרים. אני חייב לבחור, ולכן אני רוצה ללכת עם מישהו שיש יותר שנים מכולם, וזה שלומי. תודה שלומי. מעניין מה יצא מהחיבור שלכם. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא. איזה לא איזה כיף. No woman no cry, באמת? כי יש לך crying woman פה. נשאיר לו הודעה כולנו ביחד. הקדוש ברוך הוא. ביי, we'll talk later. Welcome to the voice.